דין רז מסגב, אנחנו עכשיו אחרי הדיון השני של דוקטור גיל יוסף שחר. מה הרשמים שלך? היום היה דיון, בעצם התחילו דיוני הוכחות. הקובל העלה את העד הראשון שלו. לא סיימנו עדיין את חקירתו, כך שאני לא יכול להתייחס כרגע לתהליך עצמו. נקבע דיון נוסף, ובדיון הזה אנחנו נמשיך את החקירה, ואני מניח שנצליח להוציא את האמת לאור, ולדאוג לכך שדוקטור גיל יהיה זוכה מהאשמות שלטעמנו הן אינן נכונות, אלא פשוט ניסיון השתקה בתכסית של ועדת המשפט. אוקיי, תודה רבה. דוקטור גיל יוסף שחר, ככה רק, איך אתה מרגיש? אני מרגיש טוב מאוד, אמרו לי שהאמת אצל האור, שמח על עורכי הדין שלי, עשו גם עבודה מקצועית, חקירת העת שכאמור עוד לא הסתיימה, ואין ספק שמדיון לדיון, וכך עד כמה הטענות שלהם כנגדי הם עורבא פרח, אין לו שום בסיס, ושלא עשיתי שום פעולה שהיא מסכנת את הציבור, אלא נהפוך הוא, פרסמתי מידע שיכול להועיל לבוא הציבור. תודה רבה.